למדנו עם המבוגרים. כיוון שאני חושב שילדים יכולים להבין כל מה שהמבוגרים יודעים. בסדר? ואם אתם לא הבנתם, סימן שמה? נכון? סימן שאני לא הבנתי, המבוגרים לא הבינו. עכשיו, שאלתי מה זה לשון הרע, אולי עוד מישהו יכול להגיד. כן. קוראים אותו לגננת. עכשיו יש לי שאלה אליכם. כן. כן. שאומרים מילים קשות לאחרים. יפה מאוד. כן. אז בוא נדון במה שאתה אמרת. רק יש לי שאלה. אם לדוגמה מישהו הלך ברחוב ומישהו גנב ממך משהו, או מישהו הרביץ לך, או מישהו עשה לך איזשהו משהו לא טוב, ואתה בא הביתה, מותר לספר לאמא מה שעשו לך? יפה מאוד. אם עושים למישהו משהו, חייבים להגיד את השם אם עשו לך משהו. כשאתה בא הביתה, מותר לך, כי הלכות לשון הרע לא אומר שמותר לפגוע בכל בן אדם. אם פגעו בך, אתה צריך לבוא הביתה ולהגיד, כך וכך עשו לי, אתה צריך להגיד גם מי עשה לך את זה, כי זה לא בסדר. זה לא בסדר. נכון? אבל הוא לא יכול לומר אותו רק פעם אחת. נכון, אבל יש לי שאלה. כן, אבל פעם אחת, אם מישהו עשו לו משהו, מותר לו ללכת הביתה לאמא שלו, או לאבא שלו, או למישהו שהוא קרוב אליו, אדם מבוגר, ומותר לו לספר. אבל אם בבדיחה, הוא נגיד נכון? כן, כן. נלמד אותם, אבל בואו נמשיך רגע עם הלכות לשון הרע שדיברנו עם המבוגרים. אז אמרנו שאם בן אדם עשו לו איזה משהו, בוודאי מותר לו לספר. יש לי עוד שאלה. אבל בבדיחה אסור לו לספר. נכון, תלוי למי. לא, תלוי למי. אם הוא פוגש בן אדם שהוא מכיר אותו, ואותו בן אדם שעשה לו משהו נמצא ברחוב, אם הוא לא מכיר את הבן אדם הזה, מותר לו, אבל אם זה לא אותו בן אדם, אז אסור. נכון, אבל יש לי שאלה. אם לדוגמה אתם ראיתם שמישהו פגע בחבר שלכם, מותר לכם לספר? לא, לא מותר. אז אני חושב שאם אתה מספר בשביל לעזור לאותו חבר, מותר לכם לספר, כי אולי אותו חבר שלכם מתבייש. ואם הוא לא יתבייש, בסדר, אבל אם הוא מתבייש, אז בוודאי שאנחנו מתירים לספר את זה. למה אנחנו מתירים לספר? צריך לדעת שהלכות לשון הרע לא אומרות שאנחנו לא צריכים לתקן את החברה. אנחנו חייבים לתקן את החברה. אבל למי צריך לספר? למי שיכול להועיל. מי זה מי שיכול להועיל? עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו. נניח שבי פגעו מאוד היום. מאוד מאוד, בי רע לי מאוד. ואני בא הביתה. מותר לי לספר לאשתי? למה מותר? היא יכולה לעזור. איך היא תעזור? אבל נניח שלא יכולה לעזור, מותר לי לספר לה? לא, מותר. מה? אז יש פסק מאוד מאוד יפה, של אחד מגדולי הפוסקים, שלמה זלמן אוירבך, הוא טען, שאם אדם פגעו בו באיזשהו משהו, ומאוד קשה לו, זה שהוא מספר לאשתו, למה הוא מספר לה? כי הוא רוצה להתמודד עם מה שעשו לו, נכון? זה לא סתם, ואותו דבר אם עשו לאשתו משהו, אז מותר לה לספר למי, אבל תשאל אותם שאלה אחרת.
אם באו אליי, נניח אני רב, ומישהו נניח פגע במנהל הצדיק, אתם רואים את איציק שם, הוא צדיק כהן, ומישהו פגע בו מאוד, ואני מאוד מאוד אכפת לי מזה, כי הוא צדיק, אני מאוד מאוד אוהב. ואני בא הביתה, מותר לי לספר את זה לאשתי? לא. יפה מאוד, למה אסור? כי זה לא עליי. נכון, כי זה לא עליי. זה לא עליי. אבל אם אני מאוד מאוד נפשית פגוע בזה, ואני כבר לא יכול לתפקד מזה שעשו משהו לאיציק, כי מותר לי, אז זה מותר לי. נכון. זה לדעת שהלכות לשון הרע צריך מאוד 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 להיזהר. אבל אני אגיד לכם עוד משהו. אם נניח אתם יודעים שיש לכם חבר שהוא לא בסדר, מה אתם צריכים לעשות? קודם ללכת ולדבר איתו. הבנתם? לא לדבר מאחורי הגב שלו. ללכת ולדבר איתו, כן. אפשר גם לעזור לו ללמוד מהסיפור. נכון, נכון. לנו יש אחריות מאוד גדולה, תדעו לכם. לחברים יש אחריות מאוד גדולה אחד כלפי השני. ולפני שמדברים אחרים מאחורי הגב, אז מה צריך לעשות? לדבר ישר ולא להתבייש, לדבר פנים בפנים. כשאתה עומד לדבר עם האנשים ממש. כן. פעם אחת יפה מאוד, אבל אנחנו צריכים מאוד להיזהר. תדעו לכם שצריך מאוד מאוד להיזהר. אנחנו צריכים לדעת מתי מותר לדבר לשון הרע ומתי אסור לדבר לשון הרע. יש מקרים שמותר ואפילו מצווה. ילד חייב לספר להורים שלו את כל מה שקורה לו, והוא לא צריך להסתיר שום דבר. מצד שני, דבר שלא קשור לו ולא יכול לעזור, אז אסור לו לספר. אתה לא יכול לשמור בסוד, לא? זה לא בסדר. ההורים צריכים לדאוג לילד לכל מה שעובר עליו, והם לא צריכים לשמור בסוד. טוב, אני מברך את כולכם, אתם ילדים טהורים, שלא תדברו בכלל לשון הרע. אתם יודעים שבזמן דוד המלך היו יוצאים למלחמה והיו נהרגים. ובזמן אחאב הרשע היו יוצאים למלחמה ואף אחד לא היה נהרג. אתם יודעים למה? כי בזמן אחאב לא דיברו לשון הרע. ולכן זה מאוד מאוד חשוב שאחד לא ידבר על החבר שלו. מצד שני, אמרתי לכם שילד לא רק שמותר לו, אלא שחובה עליו לספר להורים שלו את כל מה שעבר עליו. ואם מישהו פגעו בו, הוא לא צריך שיהיה לו ספקות אם מותר לו לדבר או אסור, אלא יש לו מצווה גדולה לספר לאמא שלו את מה שעבר עליו. וכך אמרתי לכם שאפילו הרב אוירבך פסק את זה על בעל ואישה, ועל אישה ובעלה. אני מקווה שביחד נבנה חברה של ילדים ומבוגרים שעושים רק לתיקון החברה. ואז באמת מה יקרה? בית המקדש ייבנה. יפה מאוד. ואז מה תעשה? מלא. מלא? יופי. לא צריך להתפלל, להביא קורבנות. גם נביא קורבנות, וגם להתפלל. נביא קורבן תודה. יפה מאוד, נביא קורבן תודה. בעזרת השם, אנחנו נתקן את כל החברה, וכולנו ניפגש, אולי השיעור הבא יהיה בבית המקדש. מה אתם אומרים על הרעיון? כן, בחנוכה. בחנוכה, בעזרת השם. אבל אני מקווה אולי... יופי. אתה יכול לספר את זה. יכול גם לספר. תגיד, אני אעזור לך.